נינגו במרכז, עכשיו עם הכדור לרעננה, כדור ארוך שלו שמאלה לאז'ובל, אז'ובל במרכז, מחכה לכדור הזה ואז'ובל כובש! אז'ובל במרכז ושער של אז'ובל כשאנחנו 4.5 דקות בתוך המשחק. בן אז'ובל מעלה את הפועל רעננה ליתרון 1-0, התקפה מסודרת ראשונה של רעננה. שתיים אחת לאקו. זהו, הנה השריקה לסיום. ועכשיו רעננה הפסידה, זה ההפסד השני שלה. אקו מנצחת ניצחון ראשון בליגה, ניצחון חוץ חשוב במאבק תחתית. אני אומר לכם שאם אקו תמשיך ככה היא לא תהיה קבוצה תחתית, ומי כמוכם מכיר את הליגה הזאת. אנחנו בסך הכל מחזור רביעי.